בואי נחובש, בואי. בואי לאמא. הנה. תעשי סביבון, תעשי סביבון. עידן. נו, תשחק במה. לא, הנה, יש לכם צעצועים, תשחקו, נכון? אמא שמה לכם ברצפה, צעצועים נקי. הנה, תודה. בואי. קחי אוטובוס. Tropical paradise, where it's 84 degrees all day long. Remember, you pay once and you can stay all day. No swimming. And together with Tony on his show, up-and-coming comedy impressionist, Bill Walker. Pip, pip, pip. And then... Itin. Bye, dito na ka nadned. Kakin niya nadned. Kakin niya. Nadned, nadned, nadned. Opa. Nadned, nadned. הנה, קחי גלגלים. בת-אל. נו. אל תפחדי, לא, אל תפחדי. בואי לאמא. הנה, קחי גלגלים. אל תסתכלי שם, קחי. הנה, פיפ, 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 פיפ. וואו, בום. היי. היי. דינג. קח נדנד. הנה, נדנד. נו, תרכיב את זה בחזרה. תסתכלי על אמא. כן. הנה, הנה אמא, קוקו אמא, איפה עידן? קוקו עידן. איפה בת-אל? תראי לי בת-אל. הנה, קוקו בת-אל. בואי לאמא, בואי. רוצה מים? אני אביא לך מים? שבי, אני אביא לך מים. שבי, נו. אני אביא לך מים. ביי, ביי. הנה מים לבת. גם אתה אומרים בבקשה. בבקשה. קח מים. הנה הרבה, לאט לאט. שים על השולחן, כן? אם את יכולה להשאיר את האור במטבח זה יותר טוב. מים! אוי, לך, שמה, תפתח רגליים כמו שאנחנו עושים. אוי, בטן. הנה, פיפ. או! נתת. כך. איי. הוא הולך לבת-אל. לא, זה נדנד. כן, זה נדנדה, לאט. עכשיו בת-אל. קחי בת-אל, קחי. לא! אחותך. לא, טובה, הנה, קחי. לא רוצה. נו, אז תסדר, יאללה. תתני לי עידן. הופה! אוי! תפתח. אוי, סליחה. אני אקח את זה לי. תמסרי, אוי יופי. תתני לי עידן. תמסרי לי עידן, בת-אל לעידן. עידן. לא מבקש. רגע, פויה. אחי, תמסרי לי עידן. לא, חס וחלילה. לא. תקום, לא יפה. תכניס לקופסה.
יופי, דני הכניס לקופסה את הכדור. עכשיו את הגלגלים. כן? תעשה ככה עם היד ותרים. כן, ככה ביד, יופי. למה קופסה? יופי! תדחוף עם היד. הנה איזה לא, אין בעיה. כדור. בסדר. לא, אין לי. אז בת אל תשחק עם הגלגלים, טוב? יופי, תודה. יופי, הנה עידן נתן לך, הוא חמוד, נכון? עידן חמוד שלנו. נו, תכניס בקופסה. יופי, נכנס! בראבו, עידן. את רואה, בת-אל? הוא יודע, נכון? עידן יודע להכניס את הכדור בקופסה, כן? תשחקים. כן, משחקים, כך. תסתכל אליי, כך. נו. בראבו, עידן! נכנס בקופסה, נכון? עכשיו תיתן לי את הקופסה ועידן יזרוק לאמא. אתה תמסור לאמא? ואתה יודע להכניס בקופסה? יופי, אז תן לי את הקופסה, אני אחזיק. יופי, תודה. ועידן ימסור לאמא את הכדור. כך, בבקשה. יאללה, תשים. עידן הכניס את הכדור. אתה רוצה שאתה תכניס ככה? לא אמא? לא. אוקיי. ככה. היא לא לוקחת, היא רוצה למסור לך. לא. למה אחותך? נכון, את אוהב אותה? לא, לא. אומרים בבקשה. תודה, אתה חמוד, אתה ילד חמוד, את רואה? בואי נזרוק לעידן. קח עידן. יש לי חור. לא, אני אתפור לך אחר כך, תעזוב את החור עכשיו. אמא תתקן את המכנסיים, בסדר? כן. יופי, שלא יהיה קרוע, נכון? שלא יהיה לך קר ברגליים. יאללה, בוא שב. שב. כך. אתה תכניס את הכדור בקופסה, עידן יודע, כן? נו, בראבו עידן! נכנס הכדור. בת אל, הנה. בום, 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 בום. לא, נתת לה מכה. תגיד סליחה לאחותך. תודה. אתה חמוד, אתה רואה? יופי, תן לה נשיקה לאחותך, נכון? בלי כוונה? כן. בלי, יופי. אתה חמוד. יופי, נכנס. איזי, לאט לאט, טוב? בום, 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 איי! תזיז בבקשה. כפיים, כפיים. נשיקה לאמא. עוד פעם נשיקה לאמא. יאללה, בוא. נשב, נשחק. מה זה פה? אין זמן. בסדר, כך. זהו. תכניס. יופי, את ראית שעידן הכניס את הכדור בקופסה. אוי! הוא קפץ. בום, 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 תזוז אתה. תשחקים. מה את צוחקת? שיר, הנה. נו. יופי! הנה, 1, 2, איי! ברצפה. תסובב אותה. לא, הפוך, כן. למעלה פתח. שתעמוד. תעמיד את הקופסה. לא, ברצפה. כן, תהפוך את הקופסה. לא ככה. עומדת. תסתכל, אבל תסתכל מה אתה עושה. מה זה? ככה היא שוכבת, נכון? כן. ולהעמיד אותה, תסובב, לא, תעמיד אותה ברצפה, עומדת, את הקופסה בבקשה. כן. תסתכל על הקופסה, איך היא עכשיו? שוכבת. כן. תשים ברצפה, זהו. ישר, תהפוך אותה, עומדת, ככה. ככה, יפה, אתה רואה? כן. יופי, עכשיו אתה יודע מה זה עומדת? ככה. אין דבר
בוא נזרוק לך. כן, שייכנס בקופסה. רגע, בת אל. בואי שבי פה את. תודה. הלאה. בוא נזרוק. כן. אוי! הנה היא באה, תשאל אותה. תשאל את דודה חיה, שתעשה 2, לא 1. אתה תכין 2? למה לא? כן, רוצה. כן, אתה רוצה, אתה חמוד, אז תגיד לדודה חיה, אתה רוצה קפה? כן. אתה דודה חיה? אתה דוד עידן, נכון? תשאל את דודה חיה ותסתכל. אמילי. בבקשה. בבקשה. אוקיי, כך. הנה. לאט לאט. יופי! איזה גיבור הבן שלי. הוא גדול. שלא ישפך, נכון? 1. עוד טיפה בבקשה, אני אוהבת חזק, נכון? זה כבר הרבה. יופי, תסגור. שים את הכפית בכוס. לא כאן. לא. ככה. יופי. איזה חזק אתה. יש לך יד חזקה. איפה החלבי? אתה מגיע, אתה כבר גבוה, נכון? וואי, זה גבוה, עידן. נו. ככה, מפה. בום. שתי ידיים, בבקשה. ואתה עצמאי בשטח, נכון? כן. אני אסגור? יופי, תשים במקום בבקשה. בוא נמזוג לנו את המים. מה עכשיו אתה עושה? ככה. מה ככה? מה עושים פה עכשיו? זה. מה זה? איך קוראים לזה? חלב. ומה זה? לא יודע. אתה כן יודע. מה יש פה בפנים? מים. איזה מים? בפנים. אבל קר, חם, איזה? לא חם. חם, נכון. בוא, תמזוג בבקשה. הנה. הנה. לערבב בבקשה את הקפה. עם כפית, כן. עכשיו, מה מוסיפים? למאמה. לא, מה מוסיפים פה עכשיו? קפה. יש כבר קפה, מה זה? לא יודע. חלב. חלב. נכון, תשים לי בבקשה חלב, נכון? אמא ביקשה קפה, עוד לא גמרנו. טוב, ניקח כפית חדשה. איזה, תסתכל מה אתה עושה. כן, תמזוג. עוד. יופי, זהו, תודה. תודה רבה. עכשיו את הכיסא במקום בבקשה. נכון? שכחת? בוא נשטוף ידיים ידיים. עם מה? וסבון. נכון, הנה הסבון, נכון? תיקח את הסבון. נכון. לא הרבה. לא, מספיק אחד, נכון? כן. יופי. יופי. יפה. או, קפץ לעיניים. יופי, עכשיו תשים את הסבוני במקום. נכון, יופי. עליי שוקת. אבל תשטוף את הידיים עם המים, נכון? להוריד את הסבון. מה עכשיו אתה עושה? לוחץ. נכון, ועכשיו גמרת? מה עושים כשגומרים? ידיים. לא, עכשיו גמרת ללחוץ ידיים, נכון? נקי? מה אתה עושה? מה אתה סוגר? נכון, ומה עושים עכשיו? שלא יהיה מים בידיים? איפה המגבת? שלנו, נכון. מה אתה עושה? מה עידן עושה? גם פה. אוי, אמרתי לך שאף פעם לא תרים את הידיים. טוב, עוד מעט אם אתה... תקרא רק היסטוריה. הנה, תראה, תסתכל ככה שתלמד כשתעשה לבד. בום! נכון יפה? למה אני לא רואה? זהו, יאללה, אז בוא חפי על נשחק. הכפתור.
אוי, הורדת פה טמבלית. איזה טמבלית. Look at her shoe, so she wasn't see it. She forgot to take off the thing. תני נשיקה לאבא. אבא, לא. Go, let's go again. No, this one, it can get easier there. איפה היא, מה? איפה היא there? חכו עידן, איפה תמונה של בת עד? Four. בת She עד? wants to like two points that way. איפה תמונה? הנה תמונה של בת עד. אני לא זה קשה. זה קשה? אתה רוצה שאני אעזור לך? לא ככה. אז איך? ככה? כן. ככה. טוב, הנה, בבקשה אבא. זהו. Hoppa. לא ככה. This way there. אז איך? ככה. ככה. Maybe from here. ככה? הפוך? When it's open, it's not closed right, isn't it? הנה. Put on the other one. Put on this one back. בואו נשחק, בואו. נעשה קפה לאבא, תשאלי את אבא אם הוא רוצה, אני לא יודעת. אתה רוצה קפה? כן, תודה. טוב. נלך, Gaat להכין. het over, הוא oké? רוצה קפה. ותשאל את דודה חיה, אני רוצה, תשאל אותה, את רוצה קפה? אתה רוצה קפה? לא תודה חמודי. אוקיי, אז אתה רוצה להכין קפה? כן. אוקיי, נקום. אני יכול לעזור לך? כן? Okay, you want to go in, huh? תודה. Come on. Now. קח כוס של אבא. Okay, let's go. אני יודעת שאתה גדול. No, it's great. יש וואלה. You know, sure. Hello. Dede. Dede. Bye. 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 Dede. Who's that? Huh? קח. Who is that? Careful. What? Yeah, me baby. Hallo, dat is toch wel Nou. אתה לא מגיע, תנסה עוד פעם. Nou. אתה לא מגיע. אני אעזור לך. כן? Nou. תביא. אוי, בום בום. ומה עם הארון? אתה משאיר אותו פתוח? כן. לא. יש קור. Ik dacht hier valt chill. אני אתן לו קיק. לא. כן. בום. De bovenpakje. הופה. עוד פעם? מה? מה עם הכפל לבנות כל But ik dacht hier valt los. Ik heb dat gedaan. Dus het zijn in de middel. Bij hem staat, low on the side. Okay? כן. בסדר. Je weet de koffie? כן. אתה לא שומע? בואי כאן. Yes. Maar we can see. תיזהר לי. Oh, take out that. Put the spoon back in. En sugar? בכל זאת תשתות כוס קפה? Oh, be careful there now with the mic. כאן. להתראות. Careful the mic coming, okay? Ja. Iedere je maar. אני לא יודעת מה זה מעניין, אתה מבין? להתראות. אז רגע, הנה המים. Easy, easy. רגע, קודם כל מים. קח את הסוכר. תשים לב בזה. אני לא יודע. הנה, קח. Vier. אחד. שתיים. תגיד. Cuckoo. יופי. Dede. עכשיו תשים Hello. לב מים לאבא. Dede. Dede. מה עם מים? Dede. יבש. הוא יבש? כן. Say Dede. Come on. Come on. Diva. Let's go. Nou. No, even mijn koffie, hè? הנה, הוא מכין לו. Gedaan. Even. תגיד לו, מה זה פה? רגע. תגיד לו, אין סבלנות. He's good at it. So his back is to the things, you can see nothing. כך מגלת. He's still your picture, you got the coffee, huh? אני גדול. כך
אתה גדול, בטח שאתה גדול, אתה לא תינוק. אני מכין לך קפה. תגיד לאבא, מה עשית לו? אבא, אני עושה ככה קפה. כן? זהו, סתם. יופי. עכשיו, את הכיסא במקום. את הבנה? טוב. Here alone. But you are here with that. That's okay. Another time she'll do something else. That's her older thing. Okay? איפה הסביבון? לא, זה לא. אל תדע. מה בת אל רצה? מה? ללכת? הנה. הנה. איפה עידן בת אל? הנה! יופי, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני מצא. מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה, עידן? סביבון. כן, אבל מה לעשות? כיכרה. מה אתה רוצה? אני לא מבינה. כזה סביבון. ככה וככה. ככה וככה, ומה עוד? ככה. מה זה ככה? אני לא אני מבינה. לא יודע. אבל מה לעשות? אני לא מבינה. ככה. מה זה ככה? עידן, קח את זה. אני משובב. נסובב. עכשיו אני מבינה. נסובב. איפה פה? כן. ומה זהו? סביבון. סוף. חנוכה. ארוחה טוב. חנוכה. ארוחה טוב. סוף. זהו. איזה יופי עידן סובב. איזה יופי. טוב, אתה מראה. אני בריסקוטיה. מה אתה עושה? עידן, מה אתה עושה? עכשיו אני? כן. מה אתה רוצה שאני אעשה? סביבון. הנה אני... ככה. מה זה ככה? משובבים. אני לא עשיתי בסדר. זה מסתובב, אני תבואי טוב, שמות אני אותי, ככה, אני קורא אותו. אני סוגרת אותו. נכון, סגרת אותו? כן. תפל. תודה. שלומית, אני פורק אותו בפנים. בסדר. אומרת. אוקיי. רגע, אני אעשה לך. עכשיו. בראבו! עוד פעם. זהו. זהו. לעשות עוד פעם? כן. אני אשבור לך ונעלית. אבל למה אתה רוצה לסגור אותו? ככה. מה זה ככה? זה לא תשובה. טוב. למה אתה סוגר אותו? ככה. מה זה ככה? כן. אתה סוגר אותו? כן. למה? ככה. בעדינות. זה אחת, שתיים. 1, 2. כן. אתה סוגר אותו פעמיים. אוי, אני אביא דבר. למה? אתה מרגיץ לו? ככה. לא, מסכן, הוא יקבל מכה, נכון? כן. ואחר כך, מה יהיה לו? כואב. כואב. כן. מי זה בא אלינו? אותו. איך הוא עונה אותו הזה? איתי. מה זה היפי? אני רוצה בעברית. אותו. איך קוראים לו בעברית? אותו. ומה, איך קוראים לסוג הזה של הרכב? משטרה. לא, אתה יודע. כלכלים. לא, מה זה? איך קוראים לאוטו הזה בעברית? לא יודע. אתה יודע, אני אמרתי לך. היפי. היפי זה באנגלית, אבל בעברית וגם לא באנגלית זה זה אוטו. חיפושית, נכון? חיפושית. אמרתי לך פעם. כן. בטל? עכשיו בואי. בואי. כולם. בואי,
תודה, תני לי אמא תראה לנו בבקשה. את השובר. תודה. בתל. תעשה חזק. אם תשאיר לו, הוא יסתובב. אתה יודע? אני לא רוצה. אתה כן יודע, אתה גדול, נכון? כן. אז תסתובב, תנסה עוד הפעם, והוא יסתובב ותשאיר לו. איזה שיר אתה שיר לו? לא רוצה. תשאיר לו. סביבו טוב טוב, חנוכה טוב. סביבו טוב טוב. לכל רגע כשאתה שר הוא מסתובב? סביבו. זה מה שהוא רוצה. שאם אתה שר לו, אז הוא מסתובב. Sing a song about that left hand. Sing a בואי, song. בואי בטל, סביבו בואי. טוב טוב, חנוכה טוב. סביבו טוב טוב, חנוכה טוב. סביבו טוב טוב, חנוכה. עוד פעם. אותה? בואי. בואי. בואי, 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 בואי. הופללה. Un chiffon, froid, froid, une petite marionnette. Un chiffon, froid, froid. Batel, un chiffon. סביבו טוב טוב, חנוכה טוב. טוב. רציתי. מה? סביבון. סביבון? אני פה, האוטו סביבון. אוי, אבל הוא מסכן, הוא יידרס, ואחר כך מה יהיה לו? כואב. אז לא, אסור לדרוס את הסביבון, נכון? כן, אני יכול אותו. למה? ככה. הוא חמור. גם אתה רוצה נשיקה? כן. תן לי בבקשה. עוד שבעה. אוי, איזה טעים. התעלפתי. עוד אחד. אוי, זה טעים. זה טעים, הבא. מה, יש לך סוכריה? אומר לי משהו? בוא נספר לדודה קיה, תוריד את היד, לא יפה. תגיד, תספר לנו היום הולדת. איך היה בגן? מה עשינו בגן היום? איפה הייתי שלך, עידן? למה אתה עושה ככה? מה קרה? יופי. אוי, לא נזרוק, חבל, צריך להזיז את החיפושית שתיסע, נכון? שהיא לא תישבר לנו, חבל. נכון שאסור לזרוק? סביבון. בוא נחפש, בוא, סביבוני. סביבון. בוא. איפה סביבוני? לא סביבון. זה סביבון. היי, עוד פעם, פה. תשימי פה, הנה, קחי ביד. בום. ראית איך הסתובבה? איפה סביבון? סביבון. שלום, נעשי שלום. איפה סביבון? סביבון. או סביבון פה. מה? למה מי לקחת את סביבון? אני לא יודעת. בואי. אני לא רוצה. נשים לבת אל? קומתיה. רגע, קצת בבקשה. טיפה בבקשה. הנה, תני לי עידן. תודה.
לא יפה. מה אני ביקשתי? אומרים תודה, נכון? והיא נותנת. בוא נסדר לך. טוב, אני לא אעזור לך, אתה גדול, אתה יודע לבד. נסתובב, נכון. או, יפה, אתה יודע. יופי. בואי, בואי. בטן, בואי. תודה, תביא לי. לא תיגש שם, זה יתקלקל, חבל. זה יישבר, בבקשה. לא, איך קוראים לזה? זה אותו דבר. איך קוראים לזה? אני לא יודעת, זה מצלמה. נכון, וזה? מצלמה של מה? אני רוצה של? לצלם טלוויזיה. איך קוראים לקסטה? אני לא רוצה. אתה יודע, אמרת לי, וידאו. כן, זה אותו דבר, זה גם מצלמה וגם זה מצלמה, נכון? זה של תמונה, וזה של? מה זה? קסטה. של וידאו. נכון. אמא, כן, בבא. איפה סביבון? אני באמת לא יודעת. אני מחפשת. אני מחפשת. לא, הוא פה. איפה? שם למעלה. לא, אני ראיתי אותו פה ברצפה. אבל ידוע לך, אני לא יודעת. אולי הוא הולך לטייל בחוץ? שובביניו. הולך בחוץ. איזה שובב. טוב. תודה. אין סביבון. אולי הוא פה, מתחת לשולחן. דרך, הנה, שמה. שם? לא. אני אחפש טוב. כן. סביבון. סביבון. איפה הוא? הלך בחוץ להתפלל. הלך. רגע ראיתי אותו, אני לא יודעת. אני בא. איפה הוא? אני באמת לא יודעת. איפה המטומטם אחד? לא יפה, הוא לא מטומטם, הוא מסכן. טוב, איפה תודה. הוריד לי, זה מפריע לי. מה? זה מה זה? איך קוראים לזה? פטר. נכון, של? לי. של יום? הולדת. או, ככה. או לא אומרים זה, אני לא יודעת מה זה. צריך להסביר לי אמא מה זה, נכון? אני אתן למיטה שלי. טוב. אני מספר סיפור. אוקיי, תספר לנו סיפור. ספר לי. היא לא לוקחת, היא רק מסתכלת. מה זה? איפה תמונה? ציור. סיור. פה? זהו. איפה חתול? איפה חתול? תקראי לי כלב. איי, לא יפה, יפינה קיבלה מכה, אתה רואה? אסור לקרוא. תבקש סליחה מאחותך. בואי. לא יפה אחותך, משמאלה, והיא תינוקת, ואתה גדול, אתה שומר עליה, נכון? לא יפה, די. תבקש מבקש סליחה. סליחה. בבקשה, תן לי שיקה חיבוק ותגיד לו סליחה, אני אוהב אותך. תגיד לו, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. הרבה. הרבה. הנה, תסתכלו. הנה כלב, מה זה? תמונה.
וכלב. עם. עם. כלב, איך עושה כלב? איך עושה כלב? עם. איך עושה חתול? מיהו. נו בתל, גם בתל. עם. עוד עושה מיהו. החתול עושה מיהו. אני מספר סיפור. טוב, בתל ואמא. אוקיי, אנחנו מקשיבים לסיפור, יאללה. אבו קשה. בתל אביב קשה. הנה היא עומדת שתקשיב לסיפור. אחת. תמונה. סיפור, נכון? אני... לא יוקר. אמרתי לו לדחוף. תגידי לו נו. נו. לא, אתה דחפת, נכון? כן. Ainsi fa, le petit mignon. ידיים על הראש. על הראש. ידיים על הראש. 1, 2, 3. 1, 2, 3. כפיים בתל. 1, 2, 3. נו. Ainsi fa. Ainsi fa, le petit mignon. מי זה? איך קוראים לו שמה? אמיר. אמיר? זה אמיר צייר לך מתנה. כן? כן. זה אמיר שאל לי את זה. ומי זה? אני. סילבן. סיוון. סיוון עשה את זה. ואז היינו פה. אמא! כן. ואז היינו. שגיא. כן? כן. ואז היינו ציור. לא. כמה? אמא, כמה? הרבה. הרבה? אמא, כמה הרבה? וואו, כל החברים שלך בגן ציירו לך ליום הולדת מתנה. ציורים, נכון? כן. והם נתנו את זה. הם נתנו לי את זה. גם עופר כתוב שם. הרבה כתוב. כל השמות שלך, כל החברים שלך בגן. הנה, אפי. אפי. כן. זה אפי. מה? אוכל? ואמא ותרם. לאכול, בתל, בפה. אמא ותרם לי. אמא רואים זה כרם. לא, זה אפי. אפי? זה לא אפי. הנה, כתוב. אפי. אפי. נכון? תדפדף עוד ואנחנו נראה. עוד את קרן. אמא זה כרם. זה עופר, כתוב. עופר. עופר. מה כתוב פה? אפי. אפי? כן. אמא, זה עופר, נכון? נכון מאוד. אמא, בואי. לאט לאט שזה לא יישבר. תן לי עוד אחד. תודה. הנה, בבקשה. איך קוראים לזה? אדום. לא. הנה, כל אלה. מה אתה עושה עכשיו? פשוט מאוד לתת לבת-אל את התור שלה ולהשתתף במשחק של בת-אל בחלוקים. זאת אומרת, לתת לו את התור שלו, עכשיו את התור שלה. עסוק. אמא,
יופי. הופה, הופה, אוקיי. עוד פעם. הנה. עוד פעם. אוי, אוי, אוי. מה יש שלי? בטל, סובב, כן. ארלה. אתה רוצה גם להראות לה? כן. טוב. בטל, הנה עידן לסובב את הסביבון. כן. סביבון. יפה. עוד פעם בטל. אז תן לבטל גם אחד. וזה, וזה שלי. בואי. ושיאללה, תלמוד כאן. אני לא מנסה. היי. היי, לא, פה לא מסתובב. חמודה, לכי לאמא, לכי לאמא בתל. בואי. לכי לאמא, בואי. חמודה. טוב? בואי. קחי. קחי. בואי. בואי נראה. או. איפה סביבון? איפה? סביבון. הנה. תודה. תביאי סביבון. סביבון. איפה? בטל. איפה סביבון? תודה. הנה סביבון. איפה? אבל צריך תיזהר, ולא חזק. במכה עידן, אוי אוי אוי. תודה. מה זה? סביבון? מה זה? רגע. זה קופיות. אבל לך יש גם. תודה. אתה רוצה שאני אסבב לך את הסביבון? אמא? אמא תראי. קוקו. הלו, אבא? הלו, איפה הטלפון? הלו, אבא? בוא. אני מדבר עם אבא? אמא. מה? יש לי פיפי. בבקשה, תלך, אתה גדול. רוצה לדבר עם אבא? בואי, קחי. הנה, הלו, אבא? הלו, אבא? בוא, תגידי לאבא, בוא. הלו, אבא? רוצה לדבר עם אבא? קחי. לא, אני. עוד מעט. אבא, בוא. תקראי לאבא. נו. אבא, בוא. תודה. עכשיו אני. בבקשה. תקרא לו, נו. אבל תסתובב שדודה חיה תראה אותך. לא. לא לי... אוי ואבוי, אחותך קטנה. בואי בואי. אוי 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 אוי. רוצה לדבר עם אבא? אבא! תקראי לאבא, בוא. היא מחמקת אותה. איפה המקלות? עכשיו, מה? המקל
בספה. כן? בסדר, אני אביא לך. מה שותה? זה לא נקרא ביד. לא, זה לא ייפול. אם אתה רוצה לכתוב, זה לא ייפול, נכון? כך. את שומעת? תראה לי דודה חיה. זה לא עובד. זה יפה. לא עובד. תגידי. בבקשה. כן, אני שומעת. אני אחזיק? איי, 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 איי. אוי, זה יפה. אתה לוחץ עם האצבע על כל הכפתורים, נכון? שאתה יודע לנגן? מהר. עוד היד. כן, כל האצבע. כל הכפתורים. ככה. גם עם האצבע. ככה זה לא עובד. לא, זה לא עובד ככה. ככה. נכון. הוא עולה במדרגות. טוב, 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 טוב. היפל, היא לא היפל. ליפול. ליפול. לרדת. בעצם. ככה זה לא... לרדת. ככה זה לא ליפל. לא ניפל, אומרים זה ליפול. ככה זה לא... ליפול. ככה זה לא ייפול. או, זהו. מה אם נשחק על הרצפה? אבל אתה תיקח לי. לא, לא, ככה תהיה עסוקה עם המשרוקית ועם הבובה שלה. אני לא תיקח לך. אני חכה. אני ככה. בסדר, איך שאתה רוצה. מה קרה כאן? מה קרה שמה? איפה? חור. כן, זה ככה בנוי. צריך להיות אחורה זה, שם יש בורג. כן? כן, שאם אבא רוצה לתקן, הוא יפתח מהבורג. לא? ג'ו, כן, ג'ו. אבא. כל כאן עושה ככה? כן, בסדר, עשה איך שאתה רוצה. כן, זה לא מופיע. מפריע? טוב, הנה הוא פה. פה לא מפריע? אוקיי, אני שמה. אמא יודע איך הוא דופק? למה? לא תהיה פה. מה זה למה? כיכרם. כיכרם. מה זה כפיים?
כפיים? ואתה רוקד? אתה רוקד? מסתובב. רוקדים אז מסתובבים. אבל זה מדהים. מה למה? וואו, תחלוף. אבל אני שוקר. טוב, בסדר, אז מה אתה נעשה? כך. אני לא שוקר. אמא תראי, אז מה, גם היא צריכה להשתתף. יוכל לאש, זה לא אש, אסור לדעת בכפתור הזה. זה עיגול. היי! למה? לא, למה? למה? אסור. אמרתי לך אסור להחזיק ככה ככה. כולם משחקים ביחד, נכון? היא חברה שלך? כן. נכון כולם חברים? אני רוצה כך, אתה לא תיקח. לא, היא לא לוקחת, היא צריכה להשתתף איתך. טוב. יופי, כולם משחקים ביחד, נכון? תראי טוב, אני אקנה לך בטריות חדשות, טוב? את מה? אוללה, מה אתה צוחק? טוטו? אותו, נכון, אותו, מה זה, אנן? עם חבר, אני תתתי. נכון, כופר תתתי. כופר תתתי. כן, נכון, הכל. יפה, אתה יודע, אתה רואה, אופ, החלטתי עליי פעם. ככה. כמה סוגרים, אני אעשה? איך, אני לא יודעת, תראה לי. ומה עוד? פה? ופה, ככה? עשי. הוא גם כאן לא סוגר. הכל. יפה. תראי, יש חור. אוי, אני אתפור לך. בסדר? אתפור לך עם חוט ומחט? אני תופעה בזה. אוי, אז תיזהר, נכון? כן. מה זה? זה. אני לא יודעת מה זה. זה משאית. עכשיו אני יודעת שזה מסעית. משאית. אם אתה סופרת לי. היא לא שוברת, אמרתי לך אתם חברים וכולם משחקים, נכון? זאת אחותך? אסור, זה אש, בפורים אסור. זה אש. לא, זה לא. זה אש. לא. אמא זה עיגול. אמא! אני עיגול. עיגול. נכון. יהיה עוד עיגול. 2. שלום. אבל היא איפה שוברת. באתן? איפה? קוקו. איפה באתן? קוקו.
איפה בתל? שוגר. איפה בתל? ושגרתי. אמא שגרתי. קוקו. איפה בתל? איפה? תעשי קוקו. אתה רואה את משחקת עם אמא יפה? איפה בתל? איפה? קוקו.